אם את יכולה כאילו כבר מחר, אז יאללה אוטובוס ותשלום בלבד, חובה לתקן.
תקף את הרב-קו או לרכוש כרטיס נסיעה. נוסעים שלא משלמים כדין מסתכנים בקבלת קנס. מה זה? תשלחי לי גם את הטלפון שלך, תהיה לי. לעיצומה
הנסיעה באוטובוס בתשלום בלבד. חובה לתקף את הרב-קו או לרכוש כרטיס נסיעה. נוסעים שלא משלמים כדין מסתכנים בקבלת קנס.